אני לא האמנתי שאני אלמד חודשיים, אני ברוך השם לומד 9 שנים בישיבה. התחברתי לפה, ליישוב, לאווירה, לרמים, לחבר'ה, לתלמידים. אני מוצא את עצמי היום אחרי שנה, וכבר ממש בציפייה לשנה הבאה. לאן שלא תלך, לאן שלא תפנה אתה, תמיד תוכל לראות את כל הטוב שבבריאה, תמיד תדע לשתול זרעים של אהבה מסביבך. ממש התאהבתי פה בישיבה. חיבור עמוק כל כך בין החבר'ה. חיבור עמוק שמתחיל פה בבית מדרש, בחברותות, ברצון לעזור אחד לשני, להקשיב ונמשך לפעמים עוד 5-6 בבוקר. מרגישים שישיבה באיתמר זה מקום שהוא הבית שלהם. זה קשר עם רבנים, ותמיד זה חשוב שזה מישהו ככה שהוא איזה אברך בכיר, איזה מישהו שאיתנו בקשר. היה שיעור שכל ישיבה הייתה באה, 12 בלילה, יושבים, גיטרות, תרבוקות, שירים, אוכל. באים עושים איזה שיעור על פרשת שבוע, זה מעיף אותך לשמיים. ההרגשה שתמיד הישיבה הזאת זה סוג של בית. זה בשביל כולם, גם חבר'ה שנשואים עם כמה ילדים ולא גרים פה, עדיין תמיד יגיעו ותמיד ירגישו חלק. שאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, מתי. אבל להתפתח, יש לך את הכיוון שלך, אתה לוקח את הדרך שלך בתוך עולם התורה, ואתה מתפתח ככה, נותן את הכיוון שלך, וזה משהו נראה לי מאוד גדול. משהו מאוד משוחרר, מאוד בטוח, אתה יכול להיות אתה. ככה התלמידים מרגישים, וככה גם הרמים מרגישים. החבר'ה שמגיעים לפה, אנשים צבעוניים, אנשים נשמות מיוחדות. חנוך הנער על פי דרכו. כל אחד יש לו את הדרך שלו. יש כאלה שעניינם הוא להמשיך ללמוד הרבה מאוד שנים. ויש כאלה שעניינם הוא ללמוד זמן קצר, 2 ואחר כך ללכת לצבא ולהמשיך בו למעשה. בסוף הארוחה אני רואה את ההורים של אשתי, את כל המשפחה עומדים ופשוט מסתכלים. כל החבר'ה עומדים ושוטפים את כל הכלים של כל השבת. והם, זה היה מבחינתם משהו אדיר, הם אמרו כאילו, איזה מקום, איזה חינוך. גם אם היינו, אני חושבת, מאוד עשירים, עדיין היה חשוב שהתלמידים יהיו פה תורנים ויעשו דברים, כי זה חלק מהבנייה של האישיות של הבן אדם. אם אין אני לי, מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, מתי. על הרעיון של אחד החבר'ה לחפור פה מקווה שיהיה גם לטובת הישיבה, וחצבו בסלע, הלך תהליך של שנה, כל הבנייה עד הסוף. בישיבה שלנו יש את המאפיינים האלה של לימוד תורה, רציני, אני חושב, וגם החיבור טבעי גם כן, למה שנמצא כאן מסביב, אנחנו נמצאים פה להרים. לקום פה בבוקר, לראות את כל שכם מכוסה בעננים ואת כל הדברים האלה, אין ספק, זה עושה משהו. כאילו, אתה מרגיש, יוסף פה מתחתנו. פנו אליי בעניין של לעזור לחבר'ה מאיתמר שצריכים עזרה בלימודים, ביחס חם וככה בחברות. וקיבלתי את שלמה, הבחור החמוד, נעים. וכיף לנו ביחד, אנחנו לומדים, אנחנו משלימים שיעורים לפעמים. עכשיו אני מתאמן איתו לקריאה לפרשה. זה יותר מלימוד רגיל של חברות הרגילה, זה יותר משחקים ביחד, נהנים ביחד, מספרים חוויות. לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עימם, לא תירא מהם. זוכרים אותך, כאילו יש לך מכתבים, יש לך פרשות שבוע, יש לך סתם כל מיני אירועים שעושים לבוגרים במיוחד. איבדתי את אחי במבצע חומת מגן, בקרבות שהיו במחנה הפליטים ג'נין. חשך שלו נהרג, עזב את הישיבה, אמר לי, רוצה להמשיך למלות את מקומו של אחי. אחרי זה הלך לקורצנין, נהיה קצין, והשתחרר וחזר לפה. וזה היה לי נורא פשוט, שעכשיו זה המקום שלך. עכשיו אתה מודה שהשטר הזה הוא כלום, אז אין לי מה לחזק. היה לי ברור מהרגע שהתגייסתי בעצם, שאם אני רוצה לחיות חיים של תורה, צריך לבוא למקום של בית מדרש של תורה. מאז שיאיר סיים את הישיבה, זה היה לפני כ4 או 5 שנים, הוא הספיק להתחתן, ועד היום הקשר שלו עם הישיבה הוא קשר חזק. הם מגיעים אפילו כזוג, הם מגיעים לישיבה לשבתות, לחגים. אשר יעשה יצליח, אשר יעשה
איתנו, ואז הספקנו לגור בכמה מקומות, ואז היה ברור שנגיע איכשהו לאיתמר. בעלי המשיך ללמוד בישיבה. עכשיו אנחנו קונים פה בית שנינו. כן, וקונים בעזרת השם בית. התרומה היא אדירה, היא נפלאה, היא מיוחדת. זה יישוב חי, מרגישים שזה יישוב שצומח, שכל הזמן גדל, ויש ברכה גדולה מאוד בהימצאות של הישיבה בתוכנו. ברוך השם, זכינו. כל השכונה הצעירה שאנחנו עוברים עליה זה אנשים שלמדו פה פעם, וזה מאוד הצמיח את היישוב. זה אנשים מאוד איכותיים, אנשים מאוד טובים, שהגיעו בעקבות הישיבה. בשנים האחרונות זכיתי להימנות על הנהלת העמותה, ואני ער לכל המאמצים שנעשים בעמותה, בסגל, מבחינת התלמידים, לחסוך בהוצאות, לצמצם בתקציבים, להיבנות על תרומות בהחלט חשובות לטובת הישיבה, והכל בלי לפגוע בכהוא זה ברמת הלימוד, בהשקעה בלימוד. אמא שלי אומרת לי, נו, אתה לא רוצה לחזור הביתה? אתה כבר חודש בישיבה, אני עושה... פה זה הבית שלי.